קודם כל נראה שחמאס לא מקבל כרגע את ההפסקת אש. ואם הוא לא מקבל, אז מה? אוקיי, okay, זו שאלה, תראה, זו שאלה של זמן. אני חושבת שלא תהיה לו ברירה. עם כל הכבוד לחמאס, שהוא ארגון טרור שטובח בנו ויש לו ארסנל, גם של מנהרות וגם של רקטות, בסופו של דבר, צהל הרי יכול לנצח את הטרור. יש לזה מחיר, יכול. מלחמה, כניסה לעזה, כמו שרוצים השרים בנט וליברמן, כיבוש עזה, שהייה בעזה, פירוז, כל אותו ארסנל מונחים שאני שומעת גם אצלכם באולפן, שבעים אנשים ומציעים לנו את כל הדרך איך מתמודדים. אנחנו יכולים לעשות את זה. השאלה מה המחיר ולאן נגיע. אני חושבת שהחמאס צריך להבין, ואולי זאת המטרה שלנו, שנכון, יש לנו את הכוח הצבאי, אבל אנחנו צריכים להבין שאתה לא פותר טרור רק באמצעות מלחמה, והדרך היא לייצר מציאות אסטרטגית חדשה, מציאות מדינית חדשה באמצעות מנופים אסטרטגיים על החמאס. אבל זה אבל עושים את זה. יש לזה שתי דרכים. לא נכנסו, לא הגיבו על הירי, אחרי זה עד שנכנסו, אחרי זה הציעו פעמיים הפסקת אש וישראל קיבלה. כמה עוד אפשר? אני יכולה לצייר לך גם סצנריו אחר, אבל זה ממש לא משנה. אני מה היה, אני לא שם, אני עכשיו בנקודת הזמן הזו. בנקודת הזמן הזו, מה האינטרס של ישראל? האינטרס של ישראל בסופו של... אני חושבת ככה, חוץ מאותה, לשני גורמים היה אינטרס שישראל תיכנס לעזה. אחד זה לחמאס שגרר אותנו לשם, והשני זה לכמה שרי ימין קיצוניים שיש להם פנטזיה שאפשר לכבוש את עזה. זה לא אפשרי. אנחנו לא רוצים לשלוט על עזה. תראה מה שקורה, איך האוכלוסייה האזרחית אני נפגעת. אני לא חושב שגם הם רוצים לשלוט בעזה. לא זאת זה הנקודה. הם? למי... את דיברת על ה... כפי שדיברת כן. על שרי הימים. חברי כנסת, אולי הם לא רוצים לשלוט בעזה, אבל הם רוצים לשטח הם את רוצים, עזה. הם רוצים לפתור את הבעיה אחת אז ולתנים. אז אני חושבת שאין דבר כזה. זה מונח שצריך לשרש מהלקסיקון, לפתור את הבעיה אחת ולתמיד. הדרך לפתור את הבעיה אחת ולתמיד לא תהיה רק צבאית. ואיך אתה מעקר טרור, אתה מייבש את ביצת הטרור גם באמצעים מדיניים, באמצעים כלכליים, וגם עכשיו בנקודת הזמן הזו. צהל נלחם שם, צריך לתת מהלך לדעתי, או לאפשר מהלך, אחד של פתיחת המעברים, אני לא נכנסת לכל המצווה, אבל זה ברור מה מדברים, פתיחת, להקל את המצור הכלכלי על עזה, במהלך השני לתת משקל, הרי זה מדהים, איך פתאום אבו מאזן, שאנחנו כל הזמן טענו, שצריך לדבר איתו ולתת לו משקל, ולאפשר הזדמנות לממשלת הפיוס, פתאום אבו מאזן הופך להיות האיש שמייחלים אליו, וטוב שכך. אבל להכניס את אבו מאזן כצד משמעותי בתוך ההסכם הזה, לא רק כצד מתווך, לייצר איזה מעבר בין הרצועה לגדה, שליטה של הרשות גם במעברים, צריך לייצר מנוף אסטרטגי, כלכלי, תמריצים שיעקרו את המוטיבציה לטרור. מי שחושב, יושב כאן אצלך באולפן ומסביר לציבור, תראה, וזה רגעים נורא קשים, רואים את המנהרות ורואים את הפיצוצים וחיילים נהרגים, מסביר לציבור שזה אפשרי לשטח את עזה ולנקות את הטרור רק בכוח ולא מציע חלופה מדינית, אני חושבת שהוא פשוט מטעה את הציבור, והרי אתה יודע, זה עניין של כמה ימים, ואז יתחיל הדיבור, אני אומרת את זה כבר לפני כמה ימים.